הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו ספורט בקיצור. שלום לכם וערב טוב, אהלן יוני. איי איי קוף. אני רואה פה על המסקים שבאמת הכל בוער. חיפה ודרומה מחיפה. הנה עכשיו בום, ממש קרוב מאוד. לא יודע איפה זה, אבל... תגיד רגע, איך בחזיריה? תספר לנו למה, כפי זה נראה, כמו שהכל התחיל לדלוק עוד רגע, אתם הופכים למעצמת בייקון. נראה לי, כן, נראה לי, תשמע, עכשיו, ממש בשניות האלה, אני שומע בומים, אני לא יודע להגיד לך מאיפה זה. יכול להיות זה... אם אתה שומע, זה קרוב, אתה לא שומע למרחק. בגילנו אתה לא שומע יותר משני קילומטר. לא, אבל זה כל כך חזק, שזה יכול להיות גם בטירת הקרמל, וזה יכול להיות בקריית חיים, ויכול להיות אפילו בטבעון, זה מרחק... חטפו שם כבר בטבעון. כן, הבן שלי גר בטבעון, אני יודע. אז בסוף זה לא נעים, אבל לא צריך להיכנס לפאניקה. אני בטח, אני יושב באולפן, שהתקרה שלו זה פלקל, אתה מכיר את התקרות האלו? זאת אומרת, אם יש פה זה מזכיר לי אז את האולם חלקיק של ירושלים. גם אם יש חלקיק של עירות נופל פה, אז אתה יכול, אתה נפטר ממני. תשמע, זה טוב, אתה למוד מה שנקרא מנוסה ולמוד קרבות עוד מ-2006, שחיפה הייתה באמת יעד מרכזי אז לטילים של חיזבאללה, וגם שילמה בדם. אני זוכר את מוסך הרכבת שהגענו לשם, ובכלל סטלה מריס הכל. אז אתם באמת מתורגלים, אם אפשר לומר מתורגלים, אבל לא סימפטי. אני רואה שבאמת יש מצב שבו יבטלו את משחקי המחזור החמישי. עמדתך בסיפור? תשמע, אני לא יודע להגיד לך, זה באמת, המצב הוא... אתה לא יכול לחזות מה יהיה מחר ומה יהיה בעוד שבוע. אין, אי אפשר לדעת מה קורה פה, אתה יודע, זה יכול באמת, אני לא צוחק. היינו מדברים עם אלבא, מתבטחים איתו על זה, אז עכשיו שזה כבר, אתה יודע, הייתי פה במלחמת לבנון השנייה ככתב מעריב, כתב צבאי, ב-2006, והרגשתי פה את הטילים, אבל זה לא דומה לשום דבר. זה באמת משהו אחר לגמרי, מסוכן הרבה יותר, צריך להיות זה, אבל אתה יודע, צריך לא להיכנס להיסטריה, לא לפאניקה, ובטח לא, אתה יודע, לישון במעמדים. אני באמת, כמו כולם, אתה יודע, מקשיב להנחיות פיקוד העורף, אני רק חושב שבאמת במצב הזה, כרגע זה שליש מהמדינה תחת אש, ואני לא חושב באמת שבזמן הזה צריך לעשות ספורט, לא רגל, לא סל, לא כל דבר אחר, אני לא מקצועני. לא יודע, מה שיחליטו. לכן המשחקים נדחו, המשחקים שבצפון נדחו. כן, אבל תחשוב כמה קבוצות יש לך בצפון. אני לא מדבר על קריית שמונה ולא גליל עליון, אז יש לך את מכבי חיפה, פועל חיפה, טבריה, סכנין, ריינה. כן, וטבריה, סכנין, ריינה, ובכדורסל יש לך את הפועל חיפה בקריית אתא, זה מליגת העל, כן, יש גם מכבי חיפה בליגה שלישית, ויש קבוצות מהצפון בליגה השנייה. וזה אמור להיפתח בעוד כשבועיים, אני זוכר נכון, כך שאני לא יודע בדיוק מה יקרה, אבל נחכה להנחיות. טוב, עורכים ופיקים, תאמין לי, חיכיתי כל היום לשעתיים האלו, קצת לצאת מהאווירה הזאת. אל תפתח לי פה, יש לי פה מספיק את שני על תקן המחשפה של האירוע, שלא יהיה פה, אתה יודע, היא כבר מראה לי איפה הממד וכל הדברים האלה. לא, גם, אגב, אם יהיה פה הזקה, אז אני מודיע לך, אני עוזב את האולפן. ברור שאתה עוזב, דרך אגב, גם אני עוזב. לא, הזקה אליך תגיע אחרי. לא, אני אומר, זה 10 דקות, אתה יודע, באמת, אפשר לעשות סיגריה, קפה, מרחב מוגן, אבל צחוק צחוק, זה לא מצחיק. עורכים ופיקים, שר פלסטר ושני רומנו, אחרי על השידור ברדיו 103, סתיו קורנס, ברדיו צפון 104.5, בני אלפרין. האורחים בדיגיטל, גיא רביב, ראות מתיתיהו ארגון ואליעזר בן יהודה. אנחנו משודרים בכל המדיה, גם באפליקציית חמל, שידור ישיר בפיד ספורט. אנחנו פוצחים עם נדב צנציפר, ידיעות אחרונות ויינט, אהלן ערב טוב. אהלן ערב טוב חברים. טוב, אצלך בדרך כלל צנצי, כאשר יורים, אז רוצים תמיד להשמיד אותך, כי אתה ליד כל החרקים שם. נכון, מעשיר. אה?
ועכשיו אתה, ועכשיו אתה ברגוע, אז אולי אנחנו נמלט לאזור שלך. בוא, אתה מוזמן תמיד, גם יוני. למרות שליוני יש דירה בכל עיר בארץ, אבל אם אתה רוצה... תגיד לי, עכשיו זה זמן לנדל"ן, עזוב אותך, בחייך, יורים עליו. איזה יורים עליו? לא הגיעו, נסטרלה לא הגיעה לפעם אחת אפילו. ברור. מה, היום? יורים לכיוון, כן, כן, יורים לכיוון. אה, לכיוון? כן. אתה יודע כמה פעמים ניסו להוריד את יוני ולא הצליחו, אז נסטרלה יצליח. האמת, פעם אחת ניסו. בוא נדבר צנצי על מכבי תל אביב, לפני הפציעות, ניצחון 2-0 באשדוד, על הקבוצה המקומית, על ממסמך אשדוד, משחק שוב, התלהבו ממנו, אבל הוא לא טוב, אתה יודע, זה משחק שהיה צריך להיות 5-6, לנוכח יחסי הכוחות בדשא, לא לפני, וזה נראה היה, אתה יודע, 2-0, שער הזמן, מה שנקרא, שיחקו על זמן, אתה יודע, מתחו אותו, שיגמר כבר. אתה יודע, שאלו את המאמן זלזאציץ' בסוף, באמת על הדשא, אז הוא אומר, אני בא בסרביה, אז אני רגיל לדשא יותר גרוע ממה שיש ביהוד א'. הוא גם רגיל למלחמות יותר מאשר אנחנו, כן? הוא היה 5 שנים מלחמה. זה נכון. לא בטוח שיותר מאיתנו, אם אתה מסתכל על... סליחה, הוא היה 5 שנים מלחמה אחת. בסדר, גם הוא, תראה כמה אתה עברת. בסדר, אבל הוא, אתה יודע, צריך להגיד על דבר אחד. מכבי תל אביב, כמו שהיא נראית, ובאמת, אני רואה את הקבוצה הזו מתחילת העונה, וגם טרום עונה אירופה, נבנית שמה סוג של מפלצת, באמת. נראה לי שמכבי תל אביב, אל תתרשמו מהיכולות הזה, אבל תמיד יש להם מי שפותר את הבעיה, אם זה דור תורג'מן, ואם זה קניקובסקי ודור פרץ, וחבר'ה שזה, והגנה מתייצבת, והשוער בסך הכל לא רע, הייתה הזדמנות אחת אתמול לאשדוד, שהשוער לקח אותה, בסוף, אתה יודע, זה יכול להיות 1-0 לאשדוד, בסוף מכבי תל אביב, כמו שזה נראה כרגע, הולכת לקחת את הליגה הזו בהליכה קלה, לא בריצה. אני מזכיר לך שמכבי פייבוריטית חד משמעית לקחת את האליפות, ואני חושב שהשינוי המשמעותי ביותר במכבי תל אביב זה הסיפור של הזרים. כי אם בעונה שעברה זה היה מילסון וזהו, עוד קצת חצי סבורית, הפעם אתה רואה שמכבי תל אביב פגע בזרים, וזו עבודה מעולה של המנהל המקצועי דומיניק פרייס, גם עם הסנטה וגם עם סטויץ' שכמול שניהם היו בלמים, ואתה רואה את סיסוקו שהוא שחקן מצוין. אנרי אדו בסדר, ואני עדיין לא יודע לאן פתאצ' ילך, אבל יש להם אפשרות עוד להביא שחקנים, ואתה רואה את ההתקדמות של דוידה, ואתה רואה את רוי רביבו, ואתה רואה את דור פרץ שחזר להיות דור פרץ האמיתי. אני חושב שמכבי תל אביב באמת כרגע היא גדולה לליגה. אגב, נגעת בדור פרץ, אני באמת כבר שנים חושב שהוא השחקן החשוב ביותר ממכבי. אני דווקא חושב, אני מסכים איתך שדור פרץ מצוין, אני דווקא מרגיש שדווקא גבי קניקובסקי, אני לא יודע, אני מאוד אוהב את השחקן הזה, גבי נכון, קניקובסקי שחקן מצוין. אבל דור, אתה יודע, אבל באמת... אבל דור פרץ ברגע שהוא חזר חלוד מאיטליה, אבל ברגע שהוא חזר להיות דור פרץ האמיתי, מכבי תל אביב באמצע לא ראה אף פוצה, וזה דור פרץ וגבי קניקובסקי, ואתה רואה את סיסוקו ון עוברם, אני חושב שבאמת מכבי תל אביב למדה לקח, למרות שלה זכתה בעונה שעברה באליפות, למדה לקח ובנתה את עצמה מצוין, וגם הביאה מאמן מצוין, כמו לזאטיץ', שמתאים מאוד ל... לא, גם מאמן, סרבי, מאמן גם, חיוכי. מאמן, צנצי, צריך להגיד משהו על המאמן הזה, באמת, זה מאמן שבא ואמר, רגע, לא מעניין אותי העיתונאים בארץ, והמקורבים, וזהבים, אני עושה מה שטוב לקבוצה, ומה שטוב לקבוצה, רואים את זה דרך ערן זהבי, וזה ערן זהבי יכול לרדת בכעס לחדר הלבשה, בסיום זה לא מזיז לו, נראה לי את קצה הציפורן, הוא ימשיך במדיניות שלו. קודם כל, אתה צודק ב-100%, אני לא מזיז לו, אני אקח שני דברים, קודם כל, אף מאמן ישראלי לא היה מעז לעשות את מה שעושה, לזאטיץ', אני אומר, מה שעושה, אני אומר לטובת מכבי תל אביב כמובן, לא היה מעז לעשות דבר כזה, כי כולם הרי לקקנים וחלפנים, ולא הם נוסעים לדבר הזה לקרות. ודבר שני, היו פה גם מאמנים זרים, שלא ידעו לעשות את גם רובי קין בעונה שעברה, שערן זהבי היו תקופות ארוכות שלא היה טוב, הוא תמיד פתח ולא משנה מה, בא לזאטיץ', כמו שאתה אומר, טבולה רסה, הכל חדש, לא מעניין אותי מה היה, לא מעניין אותי מי כוכב, מי שם, מי מרוויח, אני מי שטוב משחק. ולכן, בשיחות שהוא מקיים עם דור תורג'מן, הוא אומר לו, אתה, החלוץ הבכיר, ערן זהבי, יקבל את הדקות שלו, כי יש הרבה דקות לקבל השנה במכבי. נכון, יש הרבה משחקים. בגלל הליגה האירופית. יש כמעט 50-60 משחקים. כן, אז... עם הליגה, עם הגביע, יש לו 60 משחקים. אז ערן זהבי, הוא לא פתח נגד אשדוד, והוא לא יפתח נגד ברגה, אבל הוא יפתח נגד עירוני טבריה ביום ראשון.
אז עוד פעם, רן זהבי לא אוהב את ההתנהלות, לא אוהב את המעמד החדש שלו, את הפחיתות במעמד שלו. אבל זה לא נורא, תשמע, מה זה לא אוהב? הוא ראה איך בונים את הקבוצה. אתה מבין? הוא פרייר. הוא בכל זאת בחר לחתום על חוזה. לא, גם ברור, והוא ידע שבאיזשהו מקום הולכים על הדור הבא, זהו זה, זה לא, לא הולכים על רן זהבי. קודם כל אני אומר שרן זהבי בעונה שעברה היה מלך השערים של מכבי תל אביב ושל הליגה, והיה שחקן העונה. זאת אומרת, זה מעדיין לפני שלושה חודשים, עדיין היה כאילו שם. עכשיו, זה שאומרים זרים, בא מאמן אחר, עם אג'נדה אחרת. אין בעיה, מקבל. אולי זו גם אג'נדה של המועדון, שאנחנו לא יודעים אותה. אתה יודע מה? היום דיברנו עם אבי ריקר, שהוא חבר טוב של רן זהבי. והוא אמר שמיץ' גולדר, עוד פעם, לטענתו מיץ' גולדר, שבשיחות, בזמן שהוא קיצץ 40-50% מהשכר שלו, אמר לו בין היתר, שמע, אנחנו רוצים, דור תורג'מן הוא הפרוספקט שלנו, אנחנו רוצים לקדם אותו, עכשיו זה לגיטימי, אבל אני חושב שגם בתיאום ציפיות שהיה לו מול מיץ' גולדר, הוא לא חשב לרגע שזה מעמד שלו, שהוא לא יצטרך דקה נגד באר שבע, ודקה נגד בצ'קה טופולה, והוא יקבל את המשחקים, אתה יודע, לפתוח נגד טבריה, ונגד הפועל ירושלים, ונגד אשדוד, הוא לא שיחק, נכנס דקה 81, זה לא מה שרן זהבי חשב שיקרה לו, גם בחלומות הכי שחורים, כמו שאמרו לנו היום, האנשים הכי קרובים אליו. אני רק זוכר את הביקורות שהיו על יוסי בניון בגיל הזה, שהוא פעם לא פתח ופעם זה, והיה עושה פרצופים, והיה, זה אמרו, לא יודע להתמודד, כוכבים, צריך לדעת לפרוש. אני קורא לרן זהבי, אתה ספורטאי ענק, בן אדם יש לי מחלוקת לגביו, אבל ספורטאי ענק, באמת, בכל מובן, גם אימונים, גם משחקים, גם זה. קח נשימה ארוכה, אל תבזה את כל הקריירה שלך, בלרדת לחדר הלבשה ולעשות כל מיני פרצופים חמוצים, לא מוסיף לך לקריירה, יש לך קריירה מפוארת לגמרי. הם עוד לא באותו גיל, יוני, יוסי פרש בגיל 41 או 40. לא, יוסי פרש, כן, אבל הוא התחיל את כל המניירות האלה בגיל 38. נכון, אבל שוב, תשמע, ערן, יוסי בא לכאן אחרי קריירה באמת גדולה באירופה, וערן עדיין חושב שהוא מסוגל לתת, אתה יודע מה, לא הרבה. הוא ייתן 15-18 שערים. אני לא יודע, תשמע, הוא צריך זמן על הדשא בשביל לתת 15. יש 60 משחקים, הוא לא יודע אם הוא ייתן את כולם בליגה, אבל הוא ייתן בין 55-60. יוני, זה קשה מאוד, יוני, שחקן מן 37. שמשחק פה 80 דקות, ופתאום לא משחק, ופתאום משחק 10 דקות, ופתאום... תשמע, הוא לא עכשיו ילד שיתנו לו 10 דקות, והוא יהיה בטירוף וירוץ להוכיח את עצמו. ערן זהבי, ברגע שאתה מכניס לו דקה 81, קיבית אותו לפני שהכנסת אותו לכאן, ואז מגיע פטאצ'י הזה שלא מוסר לו, וכן מוסר לו, והוא מתאכזב, והוא מתמרמר. עכשיו, לגבי הסיפור של מניות, קודם כל בואו לא נשווה את הקריירה של יוסי בניון לקריירה של ערן זהבי. יוסי בניון רק 19 דקות מהקריירה של ערן זהבי. ליברפול, ארסנל, צ'לסי, למי שיהיה בטעות שכח. אבל אני אומר לגבי ערן זהבי, בוא, בשורה התחתונה, אתמול, הוא פשוט הוציא מה שנקרא, יצא מהארון, כל המשבר שלו מול לזטיש. אבל בוא, הוא בסך הכל... בואו לא נקרא לזה, בואו לא נקרא לזה משבר, הוא כבר עבד אצל הרבה מאמנים, גם באירופה, גם בסין, גם פה. לכן אני אומר שמה שהוא עשה אתמול קוף, זה לא... אתה יודע, הוא לא בא עכשיו לכלך למאמן שלו, קילל את המאמן שלו, לא יודע מה... אני לא חושב, תשמע, אני לא חושב, יש גם קטע... יש גם קטע של תסכול אישי, שאתה לא כועס על זה, אתה אומר אני רוצה לשחק, אני חושב שאני יכול לשחק. אין מה לעשות. אבל תראה, אבל יש חלק מהעניין. יש המציאות של ערן זהבי, שכפי שהוא רואה אותה לבין מה שלזתי שואב. זה ברור. דבר איתי על הפצועים. בוא נע, הם מתחילים לחטוף מה שנקרא פגיעות ישירות בסגל. כן. חבר'ה פה יעדרו חודשיים. כן, מבאס את זובת מכבי כי... כי אלה פציעות, אתה יודע, זה מלא פציעות, זה לא מלא, אבל לפעמים יש לך פציעות שריר, אתה אומר, הם לא כושר, המאמן כושר, פה זה חוסר מזל, אתמול ראית בדקות האחרונות רון רביבו, חס הרחבה, ברך אל ברך, קראת הרצועה הצידית, מזל שלא את הצולבת את הצידית, אבל זה גם עניין של מספר שבועות, חודשיים. חודשיים לפחות. כן, חודשיים לפחות. ואתה רואה גם עידו שחר גם נפצע, ברוך השם אין אורו. אז כל התוכנית של לזטית, וזה צריך להגיד, של לעשות סגל של 19-20 שחקנים, עכשיו הוא רואה על בשרו שזה לא רלוונטי. צריך סגל של 24-26 שחקנים, תוסיף לזה קצת צהובים, קצת אדומים, קצת פציעות של מתיחות, של איזה שבועיים, שלושה לפעמים, וכאלה. אתה לא יכול לשחק בשני המפעלים האלה. אני זוכר שדיברנו איתך, צנצי, לפני שבוע. נכון. אמרת 19-20 שחקנים, ואיתם הוא יודע... לא, דיבר על 21-22 שחקנים, ואני מסכים לך שעכשיו, בטח עם הפציעות האלה, זה לא מספיק, ומכבי תל אביב
שחקן כמו אבישי כהן, בסדר, אבל... כן, אבל מחפשים, הבנתי שכבר עכשיו מחפשים לראות מי פנוי בעמודים ללא קבוצה, ולנסות להביא אם יש שם סחורה טובה, אני לא בטוח... כי אתה לא יכול להחתים מישהו תחת חוזר. כן, כן, ברור, ברור, עד ינואר אין להם מה להחתים. זה כמו מכבי חיפה ובאר שבע שמנסות להנחית, אבל קודם כל זה קשה, בית רוי רביבו זה אובדן גדול מאוד למכבי תל אביב. המצב הביטחוני פה לא עושה את זה יותר טוב, כן, או יותר נוח. בדיוק, אתה צודק, אתה צודק. אבל אתה מסתכל על אופיר חביזאדה שהוא, לטעמי הוא שחקן לא פחות טוב מרביבו, אז זה בסדר, אבל כמו שיוני אומר מצד שני, אם הוא יפצע, אם הוא יורחק, מי הולך להיות המגן השמאלי, וגם יש בעיה עם המגן הימני, למרות שעידן נחמיאס עושה את זה לא רע בכלל, אבל מכבי תל אביב, כן, עכשיו נכנסת למות של הרבה משחקים צפופים, אבל לצערי, שזה נראה מה שקורה בלבנון, נראה לי שאנחנו הולכים להיכנס לאיזה פסק זמן מכל הכדורגל, כן, בתקופה הקרובה. כן, כך נראה לי. אבל באירופה זה אירופה, מכבי תמשיך לעבוד. זה נכון. תאמר לי, בקצרה, תן לי רק להבין משהו קורה בהפועל תל אביב, מצאו שם מישהו שמוכן לבוא איזה פליט? לא, אור זהבי שהיה בעבר בלם בית"ר ירושלים, מי שזוכר, במבחנים, לא נראה לי שזה יקרה. כן. אולי יעקב בריאון עוד יחזור, אז אלה כרגע... הבנתי. על הכיפק, צנצי עמוד, תודה. תודה, חברים. פיקוד העורף מודיע עכשיו שאין שינוי בהנחיות, כך שממשיכים לפי ההנחיות שפורסמו אתמול. בצפון אין מקום להתכנס, להתאמן וכיוצא בזאת. גילי ורמוט, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, מה קורה? קורה, אתה יודע, כמו כולם. כמו כולם, רואים. הם מנסים להקל את המראות, וזה מה יש. מכבי תל אביב ניצחה אתמול בחוץ את ממסע מחשדוד, 12-12 מפתיחת הליגה. איך התרשמת מהמשחק שם? כן, מכבי תל אביב הקבוצה היחידה שמושלמת, לא מבריקה במשחקים האחרונים, גם לא בניצחון הקודם נגד הפועל ירושלים, אבל יודעת להיות יעילה, מסודרת, סיסטמטית. לאשדוד היה את הצ'אנס בדקות הפתיחה לנסות להקות שם עם שני מצבים שחמוד יקנן, אחד בעד ואחד בישל. ברגע שזה לא נכנס ומכבי נתנו את הראשון ומיד לאחר מכן את השני, זה די סיים את המשחק. מחצית שנייה לאחר מכן. אני גם אומר כזה דבר, אני הולך איתך טיפה יותר רחוק. גם אם מכבי תל אביב הייתה, סליחה, אשדוד הייתה נותנת את הגול, זה היה מתהפך. פשוט מכבי תל אביב קבוצה הרבה יותר טובה מאשדוד, זה אחד. שניים, היא קבוצה שיש לה איזושהי סוג של יכולת מנטלית, ועובדה שהיא מושלמת עד עכשיו, ועובדה שהיא עושה מהלכים מאוד יפים באירופה. משהו בנוי שם טוב השנה, משהו בנוי נכון במכבי תל אביב, דיברנו על זה עם צנצי, בכל מערכי הקבוצה, אני לא רואה, אתה יודע, שום חוליה. בשנה שעברה הייתה בעיה בהגנה, אני לא רואה שום בעיה, אולי בעיה קטנה בעמדת השוער, אבל לא משהו קריטי. נכון, מסכים איתך לגמרי. אגב, זה התחיל עוד עונה שעברה עם רובי קין, שתמיד הם רצו ראש בראש עם מכבי חיפה. מכבי תל אביב תמיד הייתה נראית יותר קשוחה, יותר מסודרת, והעונה ביתר סט, הוא שיפר את זה לזטיץ', גם העמיק את הסגל, כל חילוף זה, אתה יודע, אתה רק מחזק את ההרכב ולא מחליש אותו, ואתה רואה מי עולה שם מהספסל, אז כמובן, אשדוד לא בליגה שלה. כן, לפעמים לשחק שם זה יכול להיות איזה מוקש, אבל ברגע שהפקיעו את השער הראשון, את השני, מחצית שנייה הייתה כבר, אתה רגיד לגרבץ, מכבי תל אביב הייתה יותר קרובה להגדיל את התוצאה ל-3-0 מאשר לספוג, ולכן יש שם המון סיבות לאופטימיות. כן, תגיד, שאלה לגבי הסגל. לזאת שכנה לעשות סגל קצר יחסית, והנה יש לו עכשיו פציעות. מה אתה חושב שנכון לו לעשות? להגדיל את הסגל או שלהמשיך בתוכנית שלו, של סגל שיש לו, אתה יודע, היררכיה ברורה? תראה, בגדול אני פחות מתלהב מסגלים, שאתה יודע שכל קבוצה בונה שתי קבוצות. אני אוהב שיש היררכיה, למאמן יש 7-8 שחקנים קבועים בהרכב, עוד 3-4 שחקנים טובים בספסל וככה רצים. אבל העונה, יש משהו שהוא יוצא דופן. מכבי תל אביב בשלב של בתים אירופאי, ולא רק שהיא בשלב בתים אירופאי, כל עונה שאתה בשלב כזה, אתה משחק 3 משחקי חוץ, יש לך 3 טיסות. העונה יש לה 8 טיסות, שזה משהו חריג בכל קנה מידה, ולכן חייב שהסגל יהיה כזה עמוק. אז כן, היו פציעות,
אתמול, רוי רביבו, עידו שחר. זה לא רק שהיו, גילי, זה לא רק שהיו פציעות, אלא מטבע הדברים יהיו פציעות. זה כדורגל, אתה מכיר את זה. כן, אבל... זה לא... יהיו פציעות, זה חלק משגרת כדורגל. נכון, נכון. אני חושב שהסגל שנבנה שם בהתאם לנסיבות האלה של כל כך הרבה טיסות ועומס, הוא סגל טוב. בינתיים גם לזטיץ' מנהל אותו טוב, עשה 5 שינויים אתמול לעומת המשחק נגד הפועל ירושלים, והקבוצה נראית אותו דבר, חזקה, הוסיפו את סיסוקו באמצע, פתאום ונובר הם לא כזה קריטי, כל השינויים באמת נראים טוב, יש לך עוד הרבה שחקנים שלא מתלבשים לסגל, אבישי כהן ומלאדה, כאלה שכאילו לא בתוכניות, ואם תצטרך אותם הם גם יהיו לשירות מכבי תל אביב. תגיד, איך אתה רואה את הבעיה עם ערן זהבי מתפתחת, לאיזה כיוון? כל צעד שלו נבחן במיקרוסקופ, זה... שמע, אני מבין אותו לגמרי, אני מבין אותו, זה כמו שדיברו, אתה יודע, להסתכל במקומות יותר גבוהים, על רונלדו בנבחרת פורטוגל, אם הוא יהיה מוכן להיות בספסל, וראינו במונדיאל בקטר, עוד לפני היורו, שהוא בספסל, איך הוא קיבל את זה לא בצורה טובה, אז זה אבי ששוב נזכיר, עונה שעברה הוביל את מכבי לאליפות, ראינו מהרגע הראשון שדור טורג'מן חזר מהאולימפיאדה של אז יש לי שהולך איתו כחלוץ הראשון, אבל גם אם הוא ירד לספסל זה היה נראה אחרת, אם הוא היה נכנס דקה 60, דקה 70, אנחנו רואים פתאום שיש משחקים עם 5 חילופים שהוא לא משותף, אתמול הוא נכנס בדקות האחרונות, אז הוא מתוסכל וזה מובן והוא... לא, אבל זה אנחנו יודעים, איך זה ייגבר כזה דבר מהניסיון שלך? שאלת מיליון הדולר, שמה, בקצב הזה זה יתפוצץ בסוף. למה זה צריך, אבל למה זה צריך להתפוצץ? אני פשוט באמת, זאת אומרת, אם אני לוקח את האגו של זהבי, ואני מקבל שיש אגו לשחקן ברמתו, בניסיונו ובהצלחותיו, אבל הוסבר לו מלכתחילה. אתה לא בעדיפות ראשונה. אני לא יודע מה הוסבר לו. תשמע, אני מניח, ראית כמה זמן גם נמשך המסע ומתן? ובוא נאמר שיש לו עין מספיק מנוסה לדעת כבר בתחילת האימונים, נכון שטורג'מן היה בנבחרת, מתחילת האימונים ביחד, מה הכיוון של המאמן? ואתה יודע מה, אני לא בטוח זה רק מאמן, יכול להיות שבאמת המאמן בתחילת עבודתו אמרו לו, תמצא את האנשים הבאים, זה אבי בן 37. מסכים איתך לגמרי שיכול להיות שזה מדיניות מלמעלה של בן מנספורט וכל החבר'ה שם, מאוד יכול להיות והוא המבצע רק, אבל באמת כמו שאתה אומר, נורת העזרה, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, הייתה צריכה להידלק לו על המסע ומתן בקיץ, אם תקצץ 50% אחרי שהבאת האליפות, אחרי שהיית מלך שערים, בוא תקצץ, והלכו איתו ראש בראות עד שהוא הסכים לתנאים האלה, אבל שוב, כוכב במעמדו, קשה לו לחיות עם זה, ושאתה יוצא החוצה כשחקן, אני אומר, שמורידים אותך לספסל, בסוף מה אתה מחכה? של הקבוצה לא ילך, שהשחקן בתפקיד שלי פחות ילך, לא, ואז יזרקו אותי בחזרה ואני אקבל עוד פעם את המפתחות, אבל בינתיים, גם דור טורג'מן טוב, וגם מכבי תל אביב רצה ומנצחת כל קבוצה, אז מחזק אצלך את המרמור, ואתה מרגיש שאתה יוצא מהעניינים, וזה תסכול גדול מאוד, ועל אחת כמה וכמה לשחקן ברמתו, ולכן אם זה יימשך, שהוא פעם לא ישחק, פעם ישחק 10 דקות, והם ימשיכו לנצח. לא, אני בטוח שיהיה לו גם משחקים. אני בטוח שיהיה לו משחקים שהוא יפתח, וטורג'מן לא ישחק. כן, אבל הוא יפתח קוף, אבל השאלה, אתה יודע, פה זה האווירה הכללית, זה סביב השחקן, ובסוף התפוצץ. בוא, זה דובר בערן זהבי, לא מדובר במוישה לוינטלטו. שוב, אני לא חושב שיש פה דבר שערן, שוב, אני לא יודע, אני בסך הכל מדבר מסביב, שערן לא ידע. זה מה שיש. גילי, המון תודה. ביי, חברים. שלמה וייס, וואלה. אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. איך ביוקנעם, אה? סבבה. קמפינג. יום קשה. יום קשה. טוב, אני מקווה שלא יהיה לכם יותר ימים קשים. למרות שאני זוכר נכון, גם ב-2006... לא, ב-2006 יוקנעם לא... לא, היה שם איזה נחיתה, נפילה בסביבה. היה בטבעון ביום האחרון, כן. אה, רק טבעון, לא אצלכם? לא, אתה. הבנתי. טוב, בוא דבר איתנו באמת על מכבי חיפה, קודם כל. מתאמנת בפתח תקווה. מה הולך לקרות הלאה? אני מבין שהזרים בינתיים רוצים להישאר בחיפה. רוב הזרים בכלל לא גרים בחיפה מראש, כן? רובם בנתניה ובחדרה מראש.
לא גרים, הם לא גרים בעיר. לא, נאוה לא גר בעיר, סברינה לא גר בעיר, לא סברינה, סליחה, עם סימבה לא גר בעיר, יש הרבה מאוד זרים ש... זה בערך חצי-חצי שחלקם באזור השרון. כן, אבל מה זה העיר? אתה יודע, עוד רגע זה בחדרה ובתל אביב. ברור. זה יגיע לקדומים היום. חדרה כבר בחדרה, בוא נאמר, מרחב אווירי זה מחדרה צפונה, כן. תשמע, בסוף אתה יודע, להיות זר במדינה ולשחק כדורגל במדינה שהיא מופצצת, ואתה באמת לא בטוח. אנחנו לא בטוחים שאנחנו נולדנו כאן. אני נולדתי כאן, והתחושה היא לא, אין ביטחון. אתה נוסע ברכב ואתה מסתכל ימינה ושמאלה. אתה אומר מאיפה זה ייפול עליך, אבל אני לא יודע איך הם יישארו פה ואם הם יישארו פה, באמת. אם זה ימשיך בצורה מסיבית, אז ברור שלא, בטח עכשיו צריך לראות, כי בשעה האחרונה, עד עכשיו חיפה אמנם הייתה כל הזמן בכותרות, אבל בתור אחד שגר פה באזור, לא היה בחיפה עצמה זקות בימים האחרונים, עכשיו זה כבר משתנה ויש די פיצוצים מאוד מאוד חזקים כאן באזור ובחיפה עצמה, אז צריך לראות השעות הקרובות מהזרים. אני יכול לספר לכם שבסכנין למשל, הבלם קונסטנטינו סוטיריו כבר טס לקפריסין, ומנגורה ביקש בשעות האחרונות בעקבות ההתפתחויות גם לעזוב, אז כן, יש פה תנועה של הזרים בצפון שרוצים לעזוב, אי אפשר להאשים אותם האמת. ברור. לגמרי. ברור שאי אפשר להאשים. תשמע, גם מנור סולומון, מגדולי כוכבנו, שהתחילה המלחמה באוקראינה, מילטו אותו החוצה. נכון, נכון, אז אני מעריך שאם אנחנו נמשיך בימים הקרובים כמו שמה שקורה, ועליות מדרגה, אנחנו נראה את כל הזרים מבצעים לזה. כן, זו סבירות. אני מניח שבאמת גם בהתאחדות וגם במנהלת חושבים מעלה בינתיים כל עוד מתאפשרת פעילות פועלים, אבל ייתכן שהפעילות תרד. אתה יודע, כותבים לי פה אנשים, כדורגל זה לא פיקוח נפש. אז אני, שוב, זה לא פיקוח נפש, אבל זה סוג של תעשיונת. זה סוג של תעשיונת. אגב, לגבי אימון, אמרת, מתאמנים בפתח תקווה, זה היה רק אתמול, היום הם כבר מתאמנים בחדרה, וכרגע כל עוד לא אומרים להם שזה הולך להיות זמן ארוך, אז כל יום ימצאו מגרש אימונים כזה אחר, אין איזה מגרש קבוע. כן. טוב, גם אי אפשר לדבר על משחקים, כי מכבי חיפה כבר לא משחקת היום. המשחק של האוקדם של קריית שמונה, אם יש משחק באופן אבסורדי, כמובן שאף אחד לא היה רוצה שזה יקרה, אבל באופן אבסורדי מקצועית, זה יצא טוב למכבי חיפה, כי דין דוד שלא היה קשיר ב-100% כנראה כבר יהיה קשיר למשחק הקרוב, ונאואל וסברינה נכנסים עוד ועוד לעניינים והתאמנו יותר אימונים, אז בסדר, אבל אתה יודע, לפי השיטה הזאת, אם יעצרו את הליגה, אז גם רוי רביבו יהיה קשיר עוד חודש וכן הלאה, זה לא העניין. העניין הוא, אתה יודע, שלא משחקים כל כך הרבה זמן, זה גם פוגע בקבוצה, זה לא בהכרח. כן, לא, אבל צריך להגיד, מכבי חיפה, אנחנו דיברנו על זה, עשתה שינוי מקצועי אדיר בתוך שבועיים, משהו שאני לא זוכר, שינתה כל כך הרבה שחקנים, אז מבחינתה זה סוג של, כמו תחילת עונה מחדש לבנות הקבוצה, וככל שהזמן עובר זה אולי עדיף לה, אבל ברור שכולם מעדיפים, וברור, כמו שאמרנו, שאם זה ממשיך ככה, אז זה יכול להיות מאוד שחלק מהזרים מבקשו לעזור, ואז זה ברור שזה לא עדיף. כן. מה קורה בקבוצות אחרות? מה קורה למשל בהפועל חיפה, כל הקבוצות בצפון? כן, הפועל חיפה צריך להגיד שכבר יומיים לא מתאמנת, יום ראשון היה אמור להיות אימון ובוטל בגלל ההנחיות של פיקוד העורף, יום שני, היום מראש היה אמור להיות חופש והשאירו אותו כחופש, מחר לפחות לפי מה שאני מבין, אם לא השתנו הנחיות, ובואו נודע על האמת, הם לא השתנו, בטח לפי מה שקורה פה בשעתיים האחרונות, אז הפועל חיפה תחפש מרכז, גם מגרש במרכז הארץ, ותצא להתאמן שם. כן. יפה, אז סך הכל אתה אומר שדברים מסתדרים, אני לא רואה מתי בתקופה הקרובה ישחקו בצפון, אבל... גם. וצריך להגיד שהעונה הזו, אומנם קריית שמונה משחקת בנתניה, אבל חצי מליגת העל זה צפון. אז... אחרי שגם ריינה, גם קריית שמונה, גם דבריה, גם מכבי חיפה, גם הפועל חיפה, גם סכנין, שש קבוצות מהצפון, אני לא זוכר את זה הרבה בליגה שלנו. לא יהיו משחקים בצפון. זה מה שאני אומר, לא יהיו הרבה, עכשיו אנחנו הולכים להרבה זמן, והמנהלת וההתאחדות, כמו שאמרת, יצטרכו לראות מה עושים. אין להם הרבה אפשרויות, זה או לרכז את הכל במרכז, כל עוד המרכז לא תחת, לא איומים, כי איומים תמיד יש, אלא באמת נפילות.
וחוץ מזה, יש פה גם דברים שקובעים מעל ההתאחדות, מעל המנהלת, אתה יודע. או, יש פה את המדינה. כן, יש מגיע פיקוד העורף, אומר נגמר ונגמר. הוא אומר לך נגמר, נגמר. לא, אבל כן, אבל עוד פעם, קוף צודק, אם אנחנו במצב שרק הצפון, אז יכולים עוד להגיד, ואנחנו מבינים שזה ארוך, עוד יכולים להגיד שרוצים לרכז את המשחקים באזור המרכז בבועה. כמו שאוהבים לקרוא לזה. הנה, למשל עכשיו אני רואה שריין הודיע שבעקבות מגבלות שקבע פיקוד העורף, הקבוצה עוברת להתאמן בכפר קאסם. עוד פעם, אנחנו נראה את כולם עוברות להתאמן במרכז, חיכו בהפועל חיפה וגם מכבי חיפה מבחינה גבוהה, גם סכנין אני יודע, חיכו לראות כי היום בשש בערב היה אמור להיות הערכת מצב של פיקוד העורף מחדש, מה עושים, אבל בשעתיים האחרונות מה שקורה פה, ברור לכולם שאי אפשר יהיה להתאמן פה. טוב, על הכיפה, וייס, סגור את הדלת של הממד, יאללה. תודה. צ'או. ארלה וייסברג, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. מה קורה? אני רואה שהפועל גלבוע מצרף את שחקן שהופיע כאן, הופיע כאן בחולון, הוא מגיע לגלבוע, שזה גם כן תכף הופך להיות יעד לטרור. כן, הכל יעד. לזור, כן, אבל לגלבוע יש להם גם את החזית המזרחית, מעבר לצפונית. אנחנו מכירים את האזור שם, אבל הוא בא לחוזה זמני, במקום... הזר שנפצע. כן, הנס ון ויין ששיחק בעונה שעברה בהפועל חולון, חותם לחודשיים בגלבוע גליל ומצטרף אליה כדי באמת למלא את החלל, ואנחנו רואים שזה בעצם תופעה שחוזרת לעצמה מתחילת הקיץ, כנראה לא במנותק מהמצב הביטחוני, שיותר קל להביא לארץ שחקנים שכבר מכירים את הליגה, מכירים את הארץ, חיו כאן אם לא בשנה שעברה, אז לפניה, כנראה שמלכת השכנוע היא קצת יותר קלה במקרה הזה. כן. תגיד, מה קורה לירושלים, שבאמת מגיעה למשחק מול הרצליה, מפגרת ב-20 נקודות, חוזרת ליתרון, ועדיין חוטפת בראש? כן, הפועל ירושלים, קודם כל דיברנו על זה שבוע שעבר, שהיא לא במצב אידיאלי. לא, לא, אל תגיד לי שבגלל שקרינגטון ונמרוד לוי, אני לא מקבל את הדברים האלה, יש להם סגל. לא, אני אומר, במצב לא אידיאלי, לא רק מבחינת השחקנים שחסרים, וגם ויתור על אוסטין ויילי במשחק הזה, אלא גם בגלל הכושר של הקבוצה המפגינה, או אם לא כושר, אז החיבור, אבל הם עוד לא... הם עוד לא מוכנים. אני זוכר אותם מתחילים להתאמן לא הרבה, אולי אפילו לפני הפועל תל אביב, אני לא זוכר. בכל מקרה, לאירופה הם יצאו למחנה אימונים ראשונים. נכון. כך שבוא נאמר, כושר זה... היו בבולגריה, היו במילאנו, כן. אבל משהו שם כרגע נראה חורק, וביום רביעי יש להם את ולנסיה על הראש, במשחק בבולגריה, משחק ביתי לכאורה. וכן, כן, זה לא נראה מאוד טוב ומעודד כרגע, צריך הרבה סבלנות, כמובן שבניגוד לימי ליגת האלופות, ששם כל הפסד היה רגל וחצי הדחה, ביורוקאפ יש זמן ויש המון משחקים, ונראה איך ירושלים תגיב לזה, כי מקבלת בתור ספתח את המשחק הכי קשה שיכול להיות לה. כן, אבל לפעמים כדאי לפתוח עם המשחק הכי קשה, לשים אותו מאחור ולהשאים, הרי לא על משחק אחד יוכרע הטורניר. בדיוק, בדיוק, יש 18 מחזורים, והדרך בהחלט ארוכה. וכולם גם יודעים שזה המשחק הכי קשה. נכון, ושמע, ראינו אתמול בדקות האחרונות, זה המעניין, שג'ארד הרפר, שנראה מצוין, והוא סקורר כמו שהבטיחו וכמו שהכרנו אותו עוד לפני, לוקח את המשחק עליו, ואנחנו רגילים מהשנתיים האחרונות שספידי סמית תמיד במאני טיים לוקח את הכדור וזה אצלו וזהו. ספידי סמית את הזריקה האחרונה שלו במשחק אתמול לקח 7 דקות לסיום, הכל הלך לארפר, ששבע, אם אני לא טועה, 7 מ-10 ההתקפות האחרונות במשחק נגמרו או בסל שלו או בעיבוד או בהחטאה כמובן, והאם זה מעיד על משהו להמשיך עוד נראה, אבל בירושלים יש עוד כלי נשק שם בקו האחורי שיכול לקחת כדורים אחרונים. שאלה גם איך ספידי סמית יתמודד עם השינוי הזה. בוא נדבר רגע על הפועל תל אביב. מחר. משחק הפתיחה ביורוקאפ. מחר כן. בבדלונה. הפועל תל אביב היום טסה לספרד. גם היא מתחילה במשחק קשה, אבל...
אחרי שהיא באה מההפסד בגביע ווינר, בדומה לירושלים, אצלה כמובן הכל קורה באמוציות הרבה יותר גבוהות ובלחץ הרבה יותר גדול. כי אתה יודע, כי אבל הבית מה שנקרא השתגע ומצהיר שהוא רוצה אליפות, הוא לא מאמין בציפיות, כן, הוא רוצה את היורופ קאפ, הוא לא מאמין בשקט העשייתי, הוא לא מאמין, יכול להיות שאתה יודע זה מחיר הטירונות שהוא משלם, הוא חדש בענף. יכול להיות, יכול להיות, ויכול להיות שהוא מאמין שאם תחזיק את האנשים במתח גבוה, אז תוציא מהם יותר. בדלונה בעצמה יש לה כל מיני בעיות, רק אתמול חזרה ממסע משחקים בסין, אז לא בדיוק הכנה אידיאלית שלה. אבל כמובן הפועל עם ג'ונתן מוטלי ופטריק בברלי, ואיש ויינרייט, ששלושתם לא התלבשו בכלל במשחק בגביע ווינר. ברטימור נשאר בארץ לרגל הולדת ביתו, אבל תומר גינת מצטרף, הוא כבר קשיר? תומר גינת בשלבי סיום היה אמור לשחק מלכתחילה לפי התוכנית ביום שישי בגביע ווינר, שבת, שישי. אבל אין ביום שישי גביע ווינר כבר מבחינתה של הפועל תל אביב, אז יכול להיות שהוא יקבל כבר כמה דקות מחר. גם אם כן, זה מן הסתם זה יהיה תחת הגבלה, אתה יודע שנותנים להם תמיד איזה 3-4 דקות ברצף ולא יותר מזה, ונותנים להם בכל מיני מגבלות, אז יכול להיות שנראה אותו מחר על המגרש, כן. טוב, יפה, תשמע, נראה לי שמה שיקרה מהכדורסל תרם זה רק מה שיהיה באירופה. אתה יודע, חמש הקבוצות שלנו. נכון, חמש הקבוצות שלנו. לצערנו. קבוצות הליגה הלאומית בהקשר הזה פנו לאיגוד הכדורסל בבקשה לדחות את פתיחת העונה שלהם, פתיחת הליגה בשבועיים, עדיין לא קיבלו תשובה. מתי מתוכננים תאריך? אני חושב בעוד שבועיים, אם אני לא טועה. אז כאילו לדחות בחודש מהיום. כן, אומרים ש לאור זה שיש התכנות די גבוהה שיצטרכו להפסיק, אז בואו נדחה ואז נתחיל כמו שצריך ברצף. לא בטוח שההצעה הזאת תתקבל. לא יודע למה. בליגת העל בינתיים לא מדברים על זה. על הכיפק. ערה לי המון תודה. תודה לכם. ביי, להתראות. אנחנו עכשיו עם מונדר חלילה, חבר הנהלת בני סכנין. הלאה מונדר. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. איפה אתם מתאמנים עכשיו? כיום מתוכנן למחר בעצם די פרדסיה. היום היה חופש. לכן לא... מה, יש מגרש כדורגל בפרדסיה או שזה מתקן אימונים רק? מתקן אימונים. גם שוחחנו עם כפר קסם ויש אפשרות גם במידע ולא יתאפשר בפרדסיה, אז גם המגרש של כפר קסם פתוח בפנינו וזהו, משתדלים... תגיד, איך זה? אני מבין שזרים... אחד כבר עזב לקפריסין אצלכם, ויש כאלה שעוד רוצים גם לעזוב. האווירה יוצרת תחושות של פחד ואימה בקרב השחקנים הזרים, שהקולות וההדים שהם שומעים בהחלט יוצרים בתוכם פחד. ואיך אתם מרגיעים אותם או שאי אפשר להרגיע? אנחנו משתדלים בכל השיטות, בכל הכלים שעומדות בפנינו. אין מלבד להסביר ולהרגיע ולתת להם תחושה שאנחנו לידם והם לא מופקרים מבחינתנו. וזהו, אנחנו לא מנתחים להם פוליטית מה שקורה. אנחנו מסבירים להם בשפה מאוד פשוטה. תגיד, כן. הקהל שלכם לא יוכל להיות במשחק נגד מכבי חיפה. אז אם תהיה מלחמה, יכול להיות שזה יהיה משחק בלי קהל, והוא ישוחק נגיד בבלומפילד, אז אין בעיה. אבל בכל מקרה, אתם תצטרכו באיזשהו שלב לשלם את המחיר על מה שקרה בבאר שבע. כמה זה משפיע עליכם בכלל במשחקי חוץ? בינתיים יש לנו עונש שהוא ברור. הקהל שלנו לא יתכבד. כן, אבל תתייחס גם מונדר למה שאמר אבו יונס, שהוא מוכן שקהל שלו לא יבוא למשחקי חוץ. לא, מה שאמר, אמר בשעות של, תשמע, אז הוא לא התכוון. יש אמרה שהיא אבסורדית כזאת, אני אתן לי לסתות, אם אתה מכיר את הסיפור של האורח של קמו, בסוף הוא משחרר את האסיר, ו...
בתנועה אבסורדית כזאת, הוא אומר, לך. בסדר? אז לפעמים בן אדם בשעת רוגז הוא מביע, נותן משפט כזה גס, עניין של... הבנתי, אז פרשנת... אתה אומר, זה הוא אמר שהוא רגוע. מה קורה שהוא עצבני? כן, אבל בוא נתייחס... הוא אמר את זה ממה אחרי האירוע בבאר שבע, כן? כן, כן, הוא גם אמר את זה אצלי בתוכנית. אני מכיר את אבו יונס, כפי שהוא מכיר אותי, יש אמירות של מחאה מבחינתו, אבל... הוא לא התכוון. העונש כבר קיים. אבו יונס עושה רבות שהקהל שלו יתלווה. בשבילנו יתלווה לכל המשחקים. אבל תכלס יצאתם בזו, למרות כל האירוע שפיזרתם פחדים וכאלה, יצאתם כמעט בלי כלום. אני חולק עליך. מותר לך. אבל אנחנו, הייתה לנו החלטה לעשות את כל מה שנדרש בכל המאמצים על מנת שלא נופיע בכותרות מסוג זה. עכשיו, רגע, אתה לא חושב שחמש נקודות פחות בסך הכל... זה עונש קל למאומה שהייתה שם במגרש? אני חושב, זה כבר מאחורי. קודם כל יש ערעור. בסדר, באר שבע ערערו, גם אנחנו מערערים, יש לנו עורך דין, הוא מספר את הסיפור שלנו שם בצורה שאנחנו מאמינים בה. לא, אז בוא תגיד לי מה הסיפור שלכם, מה אתם טוענים? לא, אנחנו בינתיים יצא... לא צריך עורך דין בשביל לדעת מה אתם חושבים. אנחנו חושבים שהאמת והספורט מחייב משחק חוזר, עם קהל, ללא קהל, לא משנה, נקודות בליגה בחירה, בליגת על, בליגה שהיא המובילה, צריכות להיות נקבעות על קרדשי, ככה אנחנו מאמינים וככה הערך של הספורט. מעבר לזה, אם יש אנשים בבית הדין, רואה שיש להעניש, יש עוד שיטות, יש עוד דרכים להעניש, אבל מבחינת נקודות, דברים כאלה צריכים להיחרע על קר הדשא. זאת דעתנו, ולא נשנה אותה. בסדר, אז... תגיד, מה אתה, שנייה, קוף, מה אתה אומר לאוהדים האלו שמבזים את ההמנון? שוב, אתה חוזרים על השאלה. כן, אני רוצה לשאול את דעתך, אתה. שואלים לקראת הפעם הבאה. תשמע, אנחנו אמרנו את דעתנו בשפה הערבית, בשפה העברית, בכל זאת. שהיא, תגיד עוד פעם. שדעתנו כל כך ברורה. יש... בחובה לכבד את המעמד של השמעת ההמנון. ההמנון הוא רמז של המדינה, הוא רמז חשוב של המדינה, במיוחד בנסיבות. לא רמז, סמל. רמז. רמז, סמל, כן. סדר, רמז, סמל הוא דבר חשוב, דבר קדוש. במדינה. וכל סיטואציה שבה מושמע ההמנון, צריך לכבד את ההמנון. מעבר לזה, אמירות, טענות לגבי התוכן, לגבי המילים, נו לזה להתרחש מחוץ ליצירה הכדורגל. אנחנו רוצים קורת גג של כדורגל במידה, וכן רואים הקבוצות להשמיע את ההמנון, המעמד הזה צריך לכבד אותו באופן כל כך ברור, ולא ניתן לפרש אותו בשום מילים אחרות. אמרנו את זה, נמשיך להגיד את זה, ומאמינים בזה. על הכיפק, טוב, בוא נקווה שבאמת תצליחו, כי אין לנו באמת סבלנות לדברים האלה, לא רק מסכנין, מאף אחד, יש יותר מדי בלגן. מונדר, תודה. ברור, ברור, תודה. טוב, על פי דיווחים צהל מסכל את עלי קרחי, מספר 3 בהנהגת חיזבאללה, מחכים פשוט לאישור, תוקפים כרגע, היו תקיפות באזור הדחיה, מחכים לאישור על באמת המציאות לפיה הוא עזב את הקבוצה והוא לא התקשר יותר, אבל חייבים לחכות. אורי אוזן, ספורט החיית, אהלן, ערב טוב. היי חברים, ערב טוב. קודם כל, לפני שמדברים על המשחק בין סיטי לארסנל, רודרי סיים את העונה, זו ההודעה, פציעה שלו מאוד קשה. כן, עצוב מאוד. השחקן של סיטי, מכה קשה מאוד לגוארדיולה, אין לו מחליף ברמה שלו, ראינו את זה גם אתמול, וכבר שהוא נפצע, זה היה נראה רע. כן, מכה קשה גם לסיטי, גם לנבחרת ספרד. ארסנל לא היו קצת יותר מדי אלימים? במקרה הזה... לא במקרה הזה, בכל המשחק, אתה יודע, דרכו על שחקנים. לא היה משהו מיוחד, אני חושב שגם האדום היה להפק כדור, לא, תשמע, ארטטה מחליט שנייה ירד
לבונקר מהמפוארים. ראית, אבל ראית שבאמת רודרי, עד שהוא נפצע, אתה מבין, התנהגו כלפיו באלימות, אני אומר אלימות. כן, היה את הוורד, היה את הקטע עם הוורד. בוא נאמר, הייתה, כן, הוורד זרק אותו עם הכתף. כן, אבל זה לא משהו. אבל זה הייתה כנראה תוכנית משחק, זה לא שהוא החליט לבד. הוורד ואחרים. הוא נפצע בלי קשר לאירוע, ואני חושב שהרגע שהוא נפצע, שינה את כל המשחק. ברור. ואז קובצ'יץ' נכנס, ברגע שהוא נכנס, הייתה, עוד קרא לשני הקפטנים, אמר להם כמה מילים, ואז עוד לפני שווקר עוד הסתדר, זו הייתה טענה לפחות של פאפ, היה את הכדור הארוך למרטינלי ואת השאר, ופה המשחק התהפך, שהיה בשליטה מלאה של סיטי. ומפה, אתה יודע, אוליבר, ברגע ששני הצדדים באמת באים עליו, אתה אומרים כאלה, לפעמים אומרים ששני הצדדים באים עליך בטענות, אתה בסדר, במקרה הזה, אני חושב שאוליבר בכמה מקרים נהג בשיקול דעת פחות טוב, חושב שאני באופן אישי מאוד, מאוד אוהב. וההחלטה שלו לקראת סיום המחצית שינתה לגמרי את המשחק, ושארטטה גם אחר כך באמת ירד כל כך נמוך, ואפילו לא ניסה לצאת קדימה, זה היה באמת בונקר. אני לא ראיתי דבר כזה, אולי מאז ימי מוריניו מול ברצלונה. אתה יודע, סיטי דורסת את הליגה, בא ארסנל. לא, אבל זה ארסנל. זה הבדל של שתי נקודות, זה לא... בעונה שעברה... אתה יודע, זה מתחיל בשתי נקודות. בעונה שעברה סיטי לא כבשה. בשעונה שעברה סיטי לא ניתחה את ארסנל משני המשחקים, לא כבשה נגד השני משחקים. המשחק כבר התהפך ל-2-1. הוא ראה שזה 10 שחקנים, הוא אמר אני מנסה לשמור על זה בכל מחיר, לא מנסה אפילו לצאת, וכן, תשמע, הוא תחבר, בסוף זה כמעט הצליח לו, זה כמעט עבד לו, אבל כמעט זה לא מספיק. אני חושב שהשנה ארטטה יכול, אני חושב שהשנה זה השנה שארטטה יכולה לעשות את זה, היא הכי שלמה, היא הוסיפה את החלקים שהיו חסרים לה. בוא נראה, אתה יודע, לפאפ יש פתרונות לכל דבר, כמו שאנחנו רואים בשנים האחרונות. אין לו תחליף לרודרי. אין לו תחליף לרודרי, זה השחקן היחיד בקבוצה, שבאמת אין לו תחליף שאפילו קרוב אליו. אתה יודע מה התחליף לרודרי? הרבה כסף, יביאו שחקן. אין להם את זה עכשיו, גם מתחת כל החקירות, וגם אין שחקן כמו רודרי. שוב, דובר על שחקן העונה כנראה, הוא או ויניסיוס, זה שחקן השנה של פיפה, של וופה. בוא נדבר קצת על הליגה האיטלקית, מילה נוצרת את אינטר, נכון, תראה מה זה כדורגל, זהו, כדורגל זה משחק באמת מדהים. מילה נגיע שפונסקה יודע שכל תוצאה מלבד ניצחון הוא הולך הביתה. סימון אינזאגי הגיע אחרי שהוא השיג טקו אפס מול מנצ'סטר סיטי בית אחד עם חצי הרכב, פתחו טוב את המשחק אינטר, ופתחו טוב את המשחק מילן, אינטר השתלטה על המשחק, אבל מחצית שנייה נהדרת של מילן, הפתיעו מאוד, עלה ברכב התקפי ב-4-4-2, ואנחנו מסיימים את המשחק, ומילן צמודה לאינטר בטבלה, הרבה ביקורת קיבל לזלטן, שהוא התעקש על פונסקה, זלטן הוא המנהל המקצועי של מילן, ואתמול פונסקה החזיר לו בגדול, מילן לא ניצחה דרבי, כמעט כמו שהפועל תל אביב לא ניצחה דרבי, 8 שנים, זה המון... 8 משחקים, סליחה, ברצף היא מפסידה, זה המון זמן, שנה שעברה, כן, ושם הדרבי בסנסירו, הדרבי בסנסירו זה משהו, זה חוויה בפני עצמה, הייתי באחד או שניים. ויוני, בעונה שעברה, מילה נרחה את הדרבי, זה היה בליל הסדר, ואינטר זכתה לה באליפות בבית, שמנצחת אותה, שוב, זה אותו בית, אבל שהקהל של מילה ביציע, וזה, אתה יודע, זה לא נעים, תחשוב על זה. לא, זה לא נעים, זה מפחיד אפילו. וזהו, עוצמות, זה סאונד שאין אותו באף אצטדיון בעולם. כן, תשמע, אבל בסוף עדיין שתי הקבוצות, מקום נדמה לי 5-6 או 7-8. כן, פתיחה מאוד מעניינת של הליגה האיטלקית. אינטר שאמורה להיות יותר טובה מכולן, לא בורחת, פתאום אודינזה מראה עושה קולות. יש, קראתי הבוקר שאם באמת מילן לא הייתה מנצחת, המאמן היום היה מלא פלנצ'ה. כן, אומרים שטרזיץ', טרזיץ' כבר היה, מה זה פלנצ'ה? הטרזיץ' של אקס דורטמונד, כבר אומרים שהיה לפי העיתונות האיטלקית סגור, ופונסק היה... אז יכול להיות שעוד 2 משחקים הוא כבר, מה שנקרא, על הדשא, רק עכשיו עושה אימוני סטרצ'ים ושריקות. תראה, קודם כל, כדורגל הכל יכול להיות, זלטן בינתיים שומר עליו, וניצחון בדרבי זה לא ניצחון מול בנציה. זה משהו אחר, ואני חושב שזה ניתן לו לפחות החודש הקרוב, ואם הם ימשיכו לשחק ככה, הם גם ימשיכו לנצח, כי הם באמת אתמול, זה לא, הם לא גנבו את הניצחון. הם, נכון, זה היה בדקה 89, אחרי כדור נייח, אבל הם היו טובים. כן. כשבישל את השער ריינדרס ההולנדי היה פנטסטי, ובאמת קיבלנו 2 משחקים נהדרים, גם אווירה... חכה, בוא, יש לנו באמת... יוני מתעניין ברומא, שבאמת ניצחה... גם המאמן.
רומא כבר הספיקה לפטר את המאמן, זה לא סתם מאמן, דניאלה דה רוסי. כן, ברור, בוא נשמע, באיטליה, אני חושב שהם מכינים מראש, אתה יודע, תקציב לשלושה מאמנים, הרי זה לא כמו אצלנו, תסכים לעשרה ימים פיצוי. אתה מקבל שם את הכסף. מקבל, ולא רק על זה, בהודעת פרידה, אמרו שדה רוסי הוא תמיד... כן, בליבנו. הוא באמת היה סמל אדיר, ובוא נשמע... מי שכועס עליו זה רק החשב עכשיו. יכול להיות, אבל אתה יודע, בסוף אני הייתי ברומא... ביליתי שם תקופה די ארוכה בשיקום שלי מהברך, אז אני יכול להגיד לך שבאמת אוהבים אותו בצורה... זה, הוא רק שני לטוטי, טוטי זה אלוהים, הוא הסגן של אלוהים. אז כן, אז לפעמים אתה יודע שהרבה... זה מסביר לך למה הרבה פעמים סמלים כשחקנים לא רוצים לאמן. כי הם לא רוצים לקלקל אולי את מה שהיה להם כשחקנים. דה רוסי כן ניסה את זה, זה פחות הצליח, אבל עדיין, אתה יודע, שהוא יבוא לאולימפיקו, אני מבטיח לך שקבלו אותו. כן, אבל אתה רואה את רומא מתקדמת קדימה במעלה הטבלה? לא מספיק טובה, היא תיאבק, אתה יודע, על הטופ 4, אבל היא לא מספיק טובה בסוף, בסוף, אתה יודע, הטובות ישרדו, זה יהיה אינטר די בוודאות, יובנטוס עם תיאגו מוטה, שלא סופקת, אבל גם לא מפקיעה, וזה מאוד מפתיע, כי בסוף שעבר הוא היה עם בולוניה מצוין, ויש גם עכשיו את טורינו שמפתיע. רבותיי, רק דיברנו עכשיו עם מונדר, אז יש באמת אזעקות בסכנין, גם ביוטפת, טוב, אורי, המון תודה. המון תודה, שיהיה שקט ושלא תדבר. הלוואי, הלוואי. עוזי דן, ספורט הארץ, אהלן, ערב טוב. אהלן. פציעה באמת קשה של שוער ברצלונה טר שטגן, סיים את העונה, נפצע בבגיל. הוא אגב עכשיו אומר שהוא מקווה שהוא יחזור העונה, אבל כן, אתה יודע, גם אם זה אופטימי, בוא נגיד שזה שבעה חודשים... לפחות רצועה בברך, בגילו זה גם כבר לא ילד. מכה קשה מאוד לברצלונה. בסוף, הנה קיפניה, השוער השני. אבל הם קיבלו איזה היתר להביא מישהו? לא, הם לא קיבלו היתר מיוחד. יש איזה, ברגע שזה פציעה, כמו שחבר טבעס נשיא לליגה הסביר, ברגע שזה פציעה... משביטה. מעל ארבעה חודשים. כן. מותר להביא שחקן, יש הגבלות... גם כספיות, זאת אומרת, צריך שזה לא יהיה יותר מ-80% מהשכר של השחקן שזה, או 2% מהתקרת שכר, במקרה של טר שטגן, בגלל שהוא מרוויח הרבה כסף, אז זה לא בעצם מישהו, וצריכים להביא שחקן שהוא חופשי. אז יש כל מיני דיבורים עם אינאקי פניה, שגם שנה שעברה קיבל את החולצה הראשונה ש-3-4 חודשים טר שטגן נפצע, והיו משחקים שהוא היה טוב, כמו נגד אתלטיקו מדריד, מי שזוכר, והיו משחקים שהוא היה גרוע, והוא קיבל רביעה מוויאריאל, וקיבל רביעה מג'ירונה, וברצלונה בליגת האלופות, והפסיד את המשחק הראשון. זו שאלה גדולה מאוד, אם ינסו להחתים, מדברים כל מיני שמות, כולל קיילור נאבאס, שהיה כמובן בריאל מדריד שנים, ומאז שסן ג'רמן שחררו אותו בקיץ, אין לו קבוצה, מוזכרים כל מיני. הוא נראה מועמד האופטימלי, שוב, אני לא יודע בזכות. שוב, קודם כל יש לו ניסיון עצום, מחפשים שוערים שיש להם ניסיון בספרד, ויש לו, יש כמה וכמה שמות, יש לו ניסיון עצום, הוא גם טוענים, כלי תקשורת בספרד, אפילו בקוסטריקה, שהוא, נכון שהוא לא משחק מהקיץ, אבל שהוא שומר באופן אובססיבי על כושר, כי הוא, אז יכול להיות מצד שני, קצת מוזר לראות את קיילור נאבאס בריאל מדריד. בברצלונה, אתה מתכוון. בברצלונה, זו שאלה, לפחות במשחקים הקרובים, כנראה שאינאקי פניה יקבל, זאת אומרת, שמה, יכול להיות שיביאו שוער, שיהיה שוער שני, או שיתמודד עם פניה על החוצה של הרכב הראשון, יכול להיות שבינואר יקנו שוער, יש את השוער וייס של... אז פלמז שהוא שוער מצוין שיושב עכשיו בחוץ בגלל עונש, כי היה לו כל מיני עניינים של... היה במסע ומתן עם בטיס נגד ה... עשה איזה כל מיני גישפטים לקבוצה שלו, שוער שברצלונה שמה לבין עוד מזמן. בכל מקרה, ברצלונה נראית נפלא בהתקפה. אתמול ראינו את זה שוב, 5-1, ימל ולמדובסקי ומי שאתה לא רוצה. ועוד לפני הפציעה של טר שטגן, אם הייתה לך איזושהי חוליה חלשה יחסית, זו הייתה הגנה. אגב, טר שטגן גם בנבחרת גרמניה, סוף סוף נוער פרש, סוף סוף הוא נהיה שוער מספר אחת בלי עוררים. ורוצים עכשיו להחזיר את נוער. ועכשיו יש דיבור על להחזיר את נוער. קשה לי להאמין שנוער יחזור לזחקי בתים בליגת האומות. זאת אומרת, זה לא שפתאום יש מונדיאל או יורו שקוראים לו עכשיו למילואים והוא מתייצב.
בוא נראה מי... כן, אבל נויר במצב טוב מאוד, מה? לא, לא, אבל נויר החליט, אחרי היורו, שהוא פורש את זה, הוא כבר לא... אתה יודע, יש הבדל, אם אתה עכשיו, אחרי ששיחקת 20 שנה במכבי חיפה, פרשת וקוראים לך עכשיו לגביע טוטו, או שקוראים לך למשחק נגד מכבי תל אביב על האליפות. לא בטוח שהוא ירצה לחזור לליגת האומות, עם כל הכבוד. כן, אבל אני מאמין שבאיזשהו מקום בגרמניה יש מספיק שוערים בשביל ליגת האומות. בשביל ליגת האומות כן, אבל שוערים ברמה של נויר וטרשטגן קשה מאוד לגדל. אתה רואה את זה באומן או אחרים, זה לא אותו סדר גודל. טוב, ברצלונה רק נזכיר, על אף הפציעה ועל אף שוויאריאל הוביל ל-1-0, ברצלונה ניצחה 5-1. ראיו ויקאנו ואתלטיקו מדריד, לא האמנתי שבאמת אתלטיקו ישירו נקודות לראיו ויקאנו, אבל זה קרה. כן, תשמע, אתלטיקו קודם כל סוג של דרבי, אבל אתלטיקו מתקשה לתרגם את היתרון שלה לניצחונות, זאת אומרת, היא לצד ריאל וברצלונה, וברצלונה היחידה שלא הפסידה בליגה בשישה משחקים, שזה די טבעי, אבל שלושה טקו, הגנה טובה כמובן, התקפה פחות טובה, 10 שערים ב6 משחקים, האתלטיקו מדריד עם השמות שיש לה, שאתה משווה את זה לברצלונה עם 20 ומשהו, זה כל ההבדל. בואו ניסע לגרמניה, שטוטגרט דופקת בראש לבורוסיה דורטמונד 5-1, זה נראה קצת... מעלי. גם, בעיקר. כן ולא, זאת אומרת, קודם כל, שטוטגרט, דיברנו עליה פה שבוע שעבר, היא לא סתם הגיעה לליגת האלופות, היא קבוצה טובה, אבל דורטמונד סוג של קבוצה טובה, קבוצה התקפית, דורטמונד התפרקה, דורטמונד... דקה 20 פיגרה 2-0 וניסתה ללכת קדימה, וכשאתה הולך קדימה אתה לפעמים מקבל את השלישי ואת הרביעי וככה זה נראה. בסוף לא יודע, זה הפסד ראשון של דורטמונד העונה, אז צריך לחכות ולראות מאיפה הם הולכים מפה. יכול להיות שזה איזה פאנצ'ר כזה חד פעמי. ושטוטגרט שהוא קבוצה התקפית, אני חושב שחוץ מלברקוזן וביירן, אף אחד לא יפקיע יותר ממנה שנה שעברה, אף אחד לא יפקיע יותר ממנה העונה, זה לא סתם. בייר לברקוזן, 4-3 על וולסבורג. לא רק 4-3, אלא כרגיל אצל לברקוזן, גול ניצחון, דקה 250. זה פשוט מדהים מה שצ'אבי אלונסו עשה לקבוצה הזאת, באמת, הפך אותה מהלוזרית הגדולה של גרמניה לווינרית. זה לא אומר שהם יקחו עוד פעם השנה אליפות, אבל עדיין. זה לא אומר, אבל אם ביירן לא הייתה פותחת את העונה ככה, ובאמת... אגב, משחק ביניהם שבוע הבא, ובסוף זה 3 נקודות, זאת אומרת, ביירן עם 12, לברקוזן עם 9. נכון. לגמרי הייתי בא, אני לא, שוב, ביירן פבוריטית לקחת אליפות, לטעמי, לדעת סוכנות האימורים לפני העונה, לברקוזן הייתה פבוריטית, אבל איך שלא מסתכל על זה, לברקוזן קבוצה מצוינת, צ'אבי אלונסו יודע למה הוא נשאר שם, וכיף לראות אותם, באמת כיף לראות אותם משחקים, ואתה יודע שהם משחקים באמת, כן. לא משנה מה התוצאה, הם לא נשברים עד שהשופט שורק. בוא נלך על אוזי, על 2 משחקים שהתקיימו הערב, אטלנטה, 9:45 נגד קומו, בסריה אה. זה כביכול, קודם כל די שכנות. אטלנטה כאילו לא ברור הקטע של הקבוצה הזאת. מצד אחד היא בליגת האלופות, בעונות האחרונות היא עשתה דברים מאוד מאוד יפים, הגיעה למקום שלישי רביעי, שיחקה כדורגל התקפי, ומצד שני יש להם משחקים, כאילו פעם בכמה משחקים היא בועטת במשחקת בצורה לא מובנת, אבל נגד קומו, קבוצה מתחת לקו האדום שלא ניצחה עוד העונה, אטלנטה, בוא נגיד שתהיה הפתעה גדולה מאוד. אני רק רוצה להפסיק אותך לשנייה, אוזי. שרי הממשלה מתבקשים לאשר במשאל טלפוני הכרזה על מצב מיוחד בעורף בכל שטחי המדינה. דיברנו על כך בתחילת המשדר לגבי הפסקת כל הפעילות הספורטיבית בארץ. אני לא יודע אם תופסק כל הפעילות או תרוכז, אבל זה מה שקורה כרגע. בטח בלי קהל, אבל. כן, בלי קהל.
ואז אני חושב שבאמת קבוצות הליגה באמת לא רצו לשחק בלי קהל, זה ריינה וזה מכבי חיפה וביתר ירושלים עד עכשיו. אני מאמין שבאמת יוחלט בקרוב מה קורה. אז דיברנו על אטלנטה, בואו נחזור רגע לספרד, בטיס מול מיורקה ב-10. עוד משחק שהוא שתי קבוצות קודם כל צמודות בטבלה, בדיוק אותו מאזן, שתיהן 8 נקודות, שתי ניצחונות, שני תיקו ב5 מחזורים, קבוצות מאוד מאוד הגנתיות, מגיעות להזדמנויות, לא מחברות את החסר להם בסוף הגרוש ללירה, משחק פתוח לחלוטין, ועם טיפ לווינר, אנדר גולים. על הכיף הקוזי, המון המון תודה. שוב, אנחנו נחזור על ההודעה, שרי הממשלה מתכנסים למשאל טלפוני, הכרזה על מצב מיוחד בעורף, בכל שטחי המדינה, לא רק בצפון. אנחנו מתקדמים, שלב לוגסי, שחקן כדורסלן בני הרצליה. אהלן, ערב טוב. ערב טוב, מה המצב? אצלנו בסדר, אצלכם יופי, הדחתם אתמול את הפועל ירושלים ברבע גמר גביע ווינר, 83-79. הסגל שלכם קצר, אבל הובלתם כבר ב-20 נקודות. ירושלים חזרו למשחק, אני זוכר שהובילו ב-5, משהו כמו 66-61, אבל ברבע האחרון פשוט נתנתם להם בראש. ואתם בחצי הגמר? היה משחק בהחלט שווה לצפייה. הליגה הזאת לא צפויה השנה, האמת יש קבוצות מאוד חזקות, גם לירושלים באנו מאוד צנועים. וזהו, היה משחק טוב, שמח שניצחנו. מה באמת לפני המשחק, בכל אופן ירושלים זו סוללה של כוכבים, השקיעו שם הרבה, אבל אתם גם עם סגל חסר הצלחתם, איך? כן, אז כמו שאמרתי, באמת נבנתה שנה קבוצה בהרצליה של חבר'ה צעירים וזרים מצוינים שזה התגבש ביחד. אנחנו באים מאוד צנועים לכל משחק ובאנו מאוד צנועים לכל משחק, אבל עם זה אנחנו מסתכלים לכל קבוצה בגובה העיניים. ירושלים קבוצה מאוד טובה. זה לא שאנחנו באנו כפייבורית, אבל בסופו של דבר זה כדורסל ודברים קורים. שחקנו טוב, היינו ביחד, שמרנו טוב. כן, אבל אתה יודע, לפעמים זה כזה בלתי נתפס. כל המיליונים שיש בירושלים, ואתם קבוצה, אתה יודע, לא אגיד קטנה, כי לא רוצה לפגוע, אבל קבוצה שבינונית בתקציבים. לעומת ירושלים, היא קבוצה ענייה, כמו הרבה קבוצות בליגה. אוקיי, אני לא יודע להשתמש במושגים האלה כששחקנים מרוויחים 200-300 אלף דולר. אני לא יודע אם שלב מגיע לזה. לא, אני לא נכנס לכיס שלו. השאלה הגדולה זה, אתה אומר, אנחנו באנו נחושים. אין משחק שהם לא באים נחושים. מה קרה במשחק הזה? הפועל ירושלים הגדולה, מה? היא פחדה מכם? מה? זה לא שהיא פחדה, אני חושב שמאוד באנו מוכנים מההתחלה. יש לנו מאמן שיודע מה הוא עושה, והנחה אותנו באמת לדקויות שלא בכל קבוצה עד עכשיו ידעתי והנחו אותי לעשות. ותקפנו את זה טוב על ההתחלה, ואולי הם קיבלו איזה שוק קטן, הם חזרו אחרי זה למשחק. אבל ידענו איכשהו לחזור. תשמע, מה שקורה פה בקבוצה השנה זה באמת שאנחנו מתגבשים לאט לאט כאילו, ונוצר פה סגל שהוא ביחד. בדרך כלל קורה לאט לאט באמצע העונה, ולנו זה קרה קצת יותר לפני. אין ספק שזה רק ויה ווינר, וזה עוד לא העונה, והכל בסדר, זה עדיין מתפקח חנה. אבל מבחינתנו זה לדעת לשחק כדורסל יותר טוב, אתה יודע, מיום ליום. שלב, אתה שנה ראשונה בליגת העל, נתת שנים, אתה בן 22, נתת שנים יפות בליגה הלאומית. עירוני נעריה, מוצקין, קריית אתא, מכבי ראשון. זה בישל אותך טוב יותר לקראת ליגת העל? אני אתקן אותך, התחלתי בליגת העל בנעריה. נכון, זה היה ב-25 שנים. כן. קריית אתא, הגענו לפלייאוף, לגמר. ושם עלינו, זכיתי השחקן המצטיין, ואז שיחקתי עוד שנה בליגת העל עם שרון אברהמי בקריית אתא. לאחר מכן הלכתי למכבי ראשון בלאומית, שזה מאוד ביגר אותי, והייתי מאוד משמעותי, ואני חושב שכן, כאילו, כמו שאמרתי, הייתה לי פה סיטואציה טובה, חיבור טוב עם המאמן, ומאוד רציתי להגיע להרצליה.
אתה משמשית במקור, אני קורא, נכון? נכון, איפה שכל ההזקות עכשיו. כן, והמשפחה שם. כן, כן. ומצבם? מצבם בסדר, מתעדכן איתם כל יום. האמת שרצו לבוא לחגוג לי מחר, יש לי יום הולדת. אז בריאות ומזל טוב ורק בשורות טובות. תודה, ואמרתי להם שפחות תיסו עכשיו, אתה יודע. מצב בעייתי. כן, זה אתה צודק. מתחילה, או אמורה להתחיל הליגה בעוד שבועיים. באמת אם הכל יסתדר כאן והמצב הביטחוני יאפשר, אבל בינתיים יש לכם את חצי הגמר נגד מכבי עירוני רמת גן, נכון? נכון, ביום שישי. ביום שישי מתחילים לנסות לחשוב על תואר אם תגיעו לגמר, למרות שגם עירוני רמת גן הפתיע את הפועל תל אביב, ומהצד השני יש את מכבי תל אביב וקריית אתא, אבל שוב, אתה יודע, ביום נתון הכל יכול לקרות, מתחילים כבר לגבש חלומות? האמת שזה תמיד כיף לחלום ברחוק, אבל אנחנו מסתכלים רק על המשחק הקרוב. כן. דיברנו על זה גם כל החברים לקבוצה היום בוואטסאפ, ונפגשנו ודיברנו על זה שמסתכלים רק על המשחק הקרוב, לא חושבים יותר מדי רחוק. ורמת גן זה קבוצה מאוד קשה שצריך להתכונן אליה, קבוצה טובה. ואני מקווה שנבוא חדים ולפי התוכנית משחק של המאמן. כן, זה צפוי להיות משחק באמת טוב, קבוצות עם ישראליות, קבוצות עם ישראלים דומיננטיים, אני אוהב אין. ככה, ושתצליח רק, שיהיה רק טוב. תודה רבה. ושמור על עצמך, ואני מקווה שגם המשפחה תהיה בסדר, אי שם בשמשית. בעזרת השם, תודה רבה לכם. לא דבר. החלטת הממשלה לגבי מצב העורף היא תקפה לשבוע. חושבים שנגמור את זה מהר. החלו משחקי הליגה הלאומית, משחקי השלמה של המחזור החמישי, ארבעה משחקים, פתח תקווה מול הפועל פתח תקווה מול ממסמך כפר קסם, בני יהודה מול מכבי יפו, הפועל ראשון מפגרת כבר 0-1 מול הפועל כפר סבא, והפועל כפר שלם, הפועל אום אל-פחם, כמובן בשלושת המשחקים האחרים התוצאה היא תיקו 0. אנחנו עכשיו, אגב, מתרבים הדיווחים על פרידתו של עלי קרחי, מספר 3 בחיזבאללה, אני אוהב את הדירוגים שלהם, מספר 3 בדירוג, זה כמו בעיתון. שעלה למספר 2. שעלה כן? למספר 2 ונשלח מה שנקרא החוצה מהקבוצה. אנחנו עכשיו עם סורוקמן, ערוץ הספורט, הלאה, ערב טוב. אהלן, השאלה אם עלי קרחי הספיק להתקן את הפרופיל לינקדאין שלו, את המספר 2. זה גם נכון. זה גם נכון, זה היה מהר, אתה יודע, מיום שישי עד היום. הקידורים שם מהירים, אבל קשה. טוב, עכשיו נשאר לנו רק קאסם, לשלוח אותו גם כן החוצה מהקבוצה, ואז מה שנקרא... יבוא מישהו אחר, כן. לא, לא מי שיבוא. יש לנו הלאה, יש לנו מספר 1 גם להדיח. כן. כן. טוב, בוא נדבר קצת על NBA ומה שכותבים על בן שרף, שאתמול באמת קלה 22 נקודות בבונדסליגה במדי אולם, אבל אתה יודע, אני רואה, אני מכיר את ההתרחשויות האלה שכל אחד מפרסם הערכות, חייבים להקפיץ אותו למעלה בתחזיות הדראפט, אבל רק התחלנו, למרות שיונתן התייחס אליו. לא, זה מן הסתם הוא עלה על הרדאר, כמו שאמרנו כבר כמה פעמים בקיץ, באליפות אירופה. ובאמת אנשים ציפו לראות איך הוא התמודד באולם, שהוא מוביל קבוצה, בליגה מאוד מאוד תחרותית, לא בליגה, לא ברמה של ליגה ספרדית אולי, אבל ליגה מאוד תחרותית, ליגה טופ, ליגה מהטופ האירופי בסך הכל, עם המון קבוצות טובות, אולמות טובים, ומשחק הראשון שבאמת הוא מילא את ההבטחות, הוא נראה מצוין נגד קמניץ, הוא נבחר לחמישיית המחזור, שזה מאוד מאוד יפה, והוא בן 18, let alone, לא דווקא ישראלי, כל שחקן בן 18 שנבחר לחמישיית המחזור בליגה הגרמנית זה הישג, באמת עשה נקודות יפות במובים יפים, והוא נראה טוב, ומן הסתם הופעות כאלה מעלו את המניה שלו, לא צריך להיות באמת גאון גדול, והופעות פחות טובות יורידו את המניה שלו, אבל עצם זה שכרגע הוא משחק ואחרים עדיין לא, זה עובד לטובתו. כן נזכיר שבין הסתם העלייה שלו תלויה גם את דברים אחרים, כמו ירידה של שחקנים אחרים, כלומר אם שחקנים שמדורגים לפניו כרגע בתחזיות, יחזבו, ייפצעו, יקרו להם דברים, אז מן הסתם גם זה יכול להקפיץ את בינה. יש לנו עונה ארוכה לפנינו, אבל הפתיחה אתמול... יש לנו עונה ארוכה, גם עם
מועמדים אירופים, אוסטרלים, וגם עונת הקולג'ים. אתה יודע, זה לא, אנחנו קצת מקדימים את המאוחר, לא? לא, שוב, רוב המועמדים של הקולג'ים נמצאים שם כי מצפים הם דברים כאלה. הדירוג של, דירוג המוק דראפט של ספטמבר, לעתים, אני לא אגיד לעתים נדירות, אף פעם, לא קרה שנשים בוא נגיד הטופ 5 של ספטמבר היה הטופ 5 שנבחרו בסופו של דבר בסוף יוני. כי דברים קורים, אנשים נפצעים, אנשים עושים רקלסיפיקיישן, אנשים מתבלטים, אנשים קופטים קדימה, לפעמים באמת יום לפני הדראפט זה קורה. אז שוב, מוקדם להאריך, אני חושב שכרגע אם הוא ימשיך כמו שהוא התחיל אתמול, וטפו-טפו-טפו יישאר בריא, אז אנחנו נראה אותו נבחר במקום יפה בסיבוב הראשון, לא יודע מה זה יפה, בסופו של דבר זה גם לא רק תלוי איפה הוא יבחר, אם מקום 14 או מקום 17, אלא מי תבחר בו, כמה היא תבנה עליו, מה יהיה סביבו, מי צוות האימון, כמה ישקיעו בהתפתחות שלו, יש כל כך עד הפרמטרים שעוד לא התחלנו בכלל לדבר עליהם, כי שוב, הדברים האלה לא רלוונטיים. השאלה גם איפה הוא נופל, אתה יודע, כן, כן. זה... אם הוא עכשיו נופל לקבוצה כמו, לא יודע, פעם, מילווקי, פתאום, אז בן אדם כאילו מגבי דמיין לילד מהספסל, אולי בתור הקל שני, ואז, לא יודע, אם לילד נפצע בזה, פתאום אתה עולה למגרש שמשחק 30 דקות ומוסר יסיסטים ליאן נספת הקומפו. אז שוב, הרבה דברים יכולים לקרות, זה המון תלוי סיטואציה, ההצלחה שלו, אנחנו בשלב מאוד מאוד מוקדם של זה, כן. אבל כיף לעקוב. תגיד לי, מה קרה עם ווז', אתה יודע, עם מה שאני... ווז', כן, אנחנו מדברים פה באמת על אחד האייקונים, של עיתונות ה-NBA ב-15-20 השנים האחרונות, שאומר לא לחוזה של עוד 20 מיליון, ופורש בגיל 55 לנהל קבוצת כדורסל בקולג' אני הייתי אומר די זניח. אז ככה, קודם כל, מי כמונו יודעים שמקצוע העיתונות, גם האנשים שיושבים לידך כל יום, הוא לא, הוא נכון, יש לו את הפרק שלו, אבל זה שוחק. שוחק, זה עוד 20 מיליון, זה שוחק, מה שוחק פה? לא, קודם כל, זה לא שהוא היה עני ופתאום הציעו 20 מיליון, לא עושה 7 מיליון לשנה, והוא הציע, וסביר להניח שבמקום החדש שהוא הולך אליו שעוד רגע נדבר עליו, הוא לא ירוויח מעט, הוא לא ירוויח 7 מיליון דולר לשנה, אבל הוא לא ירוויח מעט. אז בואו נגיד שכסף כנראה לא חסר לו, לא, ולא המשפחה שלו, בן אדם הרוויח כמו שחקן NBA בשנים האחרונות, ובאמת הוא היה סקופר. אבל הוא עבד יותר קשה. הוא עבד מטורף. הוא עבד מסביב לשעון, היית פותח טוויטר בכל דקה ביום. בדיוק, בדיוק. הוא היה שם. נכון, הוא כבר בן 55, לא ילד, והוא קיבל הצעה שבשנים האחרונות, עם הכניסה של הכסף לתוך המכללות, בעצם גם מהמובן של הסכמים מסחרים וגם מהמובן של name image and likeness, מה שנקרא, אפשרות לחתום על חוזים מסחרים עם שחקנים, ולא רק לתת לשלם להם, פתאום נהיה תפקיד של ג'נרל מנג'ר בקבוצות קולג'ים. והתפקיד הזה כנראה קרץ, ומה שעוד קרץ זה שזה קרה באוניברסיטה, אומנם די זניחה כביכול, שקוראים לה סנט בונאוונצ'ר, אבל זאת אוניברסיטה שיש לה תוכנית עיתונות מאוד מאוד טובה. הוא למד שם, למד באוניברסיטה. בדיוק, וזה הסיפור. בשנים האחרונות, ווג', קודם כל, חלק מהריטוויטים שלו, היו של שחקנים שחותמים שם בסנט בונאוונצ'ר, אוניברסיטה באמת קטנה במערב מדינת ניו יורק, אבל הוא מאוד מאוד קידם. בארצות הברית אנחנו צריכים להבין שהקשר בין בן אדם לקולג' שהוא למד בו, הרבה פעמים... אלומני. אלומני, זה כן, זה אלומני וזה קשר מאוד רגשי גם. כלומר, זה לנצח המקום שאתה תהיה מזוהה איתו, שיכשיר אותך. ובשנים האחרונות הוא כזה יצא לו לדבר הרבה, להיות בלנאום בטקסים וכאלה. וקיבל שם הצעה להיות. אז עכשיו, שוב, אפשר לנסות להבין. אבל הבן אדם נשחק, והוא מקבל הזדמנות לקחת אוניברסיטה, כמו שאמרתם, די זניחה מבחינת מפת כדורסל שלה, ולהרים אותה. ועכשיו אנשים יכירו את האוניברסיטה הזאת בגלל שוואג' הוא ג'נרל מנג'ר שם, והוא יוכל לנהל חוזים, זה כאילו היום-יום שלו ייראה שונה לגמרי, אבל גם לדבר עם סוכנים ולדבר עם זה, ולדבר עם גופים מסחריים וליצור הזדמנויות כלכליות. אז שוב, זה ג'וב שעניין אותו, וזו באמת הזדמנות חד פעמית עבורו כנראה לעשות את הדבר הזה, בתקופה שהיא מאוד מאוד מעניינת מבחינת הכסף העצום שנכנס גם לטור לכדורסל המכללות. אז שוב, הוא לא יצטרך ללכת ולחפש את המבצעים בימי שלישי בסופרמרקט בשביל הירקות, אבל בסדר, הוא בסך הכל, כמו שאמרתם, כן. אייקון, ומרגיש שהוא עשה את שלו, ובסדר, יש... יום אחד גם אתה תהיה כזה, תודה. לא יודע, תודה לכם. אין צ'אנס לצ'אנס. על הכיפק. טוב, עדכונים מליגה לאומית, הפועל פתח תקווה עלתה ליתרון 1-0 על מ"ס כפר קאסם, ראשון. השוותה את התוצאה ל-1-1, היא מארחת את הפועל כפר סבא שהובילה 1-0,
יוני, יורים שם על האזור שלך, אני שומע, בטירת הכרמל וחיפה. כן, ייתכן שבאמת במהלך ההפסקה הוא בחדר האטום. יוני, תן לי רק, שלח לי איזה אס-אמס, אתה חי. הבנתי. טוב, אנחנו עכשיו עם דוד רוזנטל, עורך הספורט של וואלה. אהלן רוזנטל. אהלן, ערב טוב, ערב טוב, ורק שלום ובריאות ליוני. כן, כן, באמת האזור שלו באמת סובל איפה שהוא נמצא עכשיו באולפן שלו. בוא נדבר על מה שהיה אתמול בשבוע השלישי של ה-NFL. הנה הוא מתקשר, אז הוא בסדר. הוא מתקשר, אז הוא בסדר. סימן חיים, זה טוב. כן, כן, יש סימן חיים. קודם כל קנזס, 22-17 על אטלנטה. קנזס כבר 3-0. כן, ולא שיחקו טוב. פטריק מהומס באופן מסורתי בעונה הרגילה שומר כוחות. הוא לא היה מדהים בלילה. הייתה לאטלנטה הזדמנות, היו לה שתי הזדמנות לנצח, אבל קיר קאזינס, הקוורטרבק של אטלנטה, לא הצליח לנצל את ההזדמנות האלה. ובסוף הם עושים מה שהם צריכים. הם 3-0, יכולת לא גדולה במיוחד. אבל אתה יודע, איך אומרים, אתה טוב כמו המאזן שלך, והם בין 4 או 5 קבוצות שבמאזן 3-0, שמן הסתם לא הכי מפתיעה שבהן. אפשר רק לדבר על פיטסבורג ועל מינסוטה, שתי קבוצות שאף אחד לא נתן להן 3-0 באימורים, אבל המציאות עולה על כל תחזית ב-NFL. כן. סיאטל גם כן 3-0, דופקת בראש למיאמי, מאזן 1-2, 24-3. הדופקת בראש זו בחירה מעניינת, כי עוד קוורטרבק נפצע למיאמי, דפקו לו בחזה, ויש שם, זאת אומרת, יש שם בעיה מאוד מאוד קשה. מה קורה לאופנסיב ליין? תגיד לי שמגיעים לקוורטרבק בכזו מהירות. אתה יודע, אני לא איש לשאול אותו את זה, אבל הרבה פעמים זה גם עניין של חוסר מזל. בכלל, היו אתמול המון סקים ב-NFL, המון הפלות, המון קבוצות עם 7 ו-8 הפלות קוורטרבק, אז אני לא יודע אם זה רק מיאמי או שזו תופעה גורפת, קשה לנתח את המגמה הזאת, אבל זה קורה, ומיאמי נאלצה להסתדר עם קוורטרבק שלישי, שנכנס לפיגור של 14, ואתה יודע, לא, המשחק לא באמת היה בהישג יד. בוא נרוץ לפיטסבורג, גם היא 3-0, אחרי 20-10 על הצ'ארג'רס של לוס אנג'לס. קודם כל מייק טומלין, כמו תמיד, עושה עבודה נהדרת כמאמן פיטסבורג, וג'סטין פילדס שהגיע משיקגו, הוא לא מבריק, למרות שהוא נתן אתמול משחק מצוין בפרמטרים שלו, מבחינת מסירה, והוא עושה מה שצריך כדי לנצח, בינתיים הם 3-0. לך תדע לאן זה יוביל, קשה, עדיין מוקדם לדעת, אבל הם באמת בכיוון חיובי, וכל זה כשראסל ווילסון עדיין פצוע. מה אני עוד רואה פה? הרמס של לוס אנג'לס על סן פרנסיסקו, שתי הקבוצות, מאזן 1-2. נכון, זה שכל כולו על הניינרס, אני ראיתי את המשחק הזה, הניינרס הובילו כל המשחק ב-10-14 הפרש, כולל 7 דקות לסיום, הרבו לעשות שטויות ואין מה לעשות, החיסרון של קריסטיאן מקאפרי שמשבוע לשבוע לא משחק, מאוד מאוד פוגע בהם, איתו הם ללא ספק הם מתחילים במשחק הזה. קרוליינה במאזן 2-1, מנצחת 36-22 את לס וגאס. 1-2, עכשיו מה שקרה עם קרוליינה זה ש... ושהם צפצלו את ברייס יאנג, העלו את אנדי דלטון בין ה-738, והאיש יודע, לשחק הוא יודע. הוא לא נגמר, לשחק הוא יודע, הוא מסר לשלושה תצבעונים. הם פשוט רמסו את וגאס, שאגב עומדת תחת ביקורות קטלניות, כי באמת הקבוצה הזאת לא מתרוממת לשום מקום. ובאמת הישג יפה, זאת אומרת, אולי קצת נחת לארגון הבאמת באמת באמת כושל הזה מקרוליינה. בוא נלך לדלס צד, גם היא 1-2, אבל היא מפסידה לבולטימור, לרייבנס 25-28. דלס ניצחה משהו כמו 12 או 13 ניצחונות בית רצופים, ואז הפסידה בפלייאוף לגרינביי בבית, ואז הפסידה העונה 2 רצופים בבית. יש שם משהו לא טוב עובר עליהם, מאז שדאק פרסקוט חתם שם על החוזה הכי יקר בהיסטוריה לקוורטרבק פר עונה, הוא חתם על $60 מיליון לעונה, הוא פשוט לא פוגע בכלום. הוא עשה ניסיון קאמבק שכמעט הסתייע, הם פיגרו 28-6, והוא החזיר אותם ל-28-25, אבל אתה יודע, איך אומרים, חכם לא נכנס למקומות שפיקח יודע לצאת מהם, הוא לא היה לא חכם ולא פיקח אתמול. קליבלנד, שאנחנו רגילים ממנה באמת להיות, אתה יודע, באמת כלום בכל ענף ספורט, אבל עם מאזן 1-2, והג'יינט של ניו יורק מנצחים שם, בקליבלנד 21-15, שתי הקבוצות, מאזן 1-2. כן, בשון ווטסון הוא המאושש הלאומי, אפילו גרם לדניאל ג'ונס לראות טוב, והג'יינטס, אתה יודע, סוף סוף עולים גם הם הלוח הניצחונות. מינסוטה, מאזן 3-0, מביסה את יוסטון,
34-7, יוסטון 2-1. סם דארנולד הוא הסיפור של הליגה הזאת בינתיים, באמת שחקן שכבר היה באמת בדרך למטה לחלוטין, פסט רציני, והוא נותן, הוא נותן הצגות, הוא נתן כמו נדמה לי 4 טאצ'דאונים, וההגנה של מינסוטה שיצרה את סי-ג'י סטראוד והטקסן זה 7 נקודות, זה הישג יוצא דופן. אני רואה פה שדנבר מתחילה לחזור לעצמה איכשהו. זה, אתה יודע, זה בדיוק העניין הזה. 26-7 בטמפה ביי. הרי טמפה ביי ניצחה בדיטרויט בשבוע שעבר, ואז פתאום הם נראו אתמול כמו כלום, ואתה לא, זאת אומרת, זה תוצר של אחד המשחקים האלה שבאמת אין לך מושג למה קרה, איך קרה, מה קרה. הג'ט שלי משחקים היום או שהם בוויק אוף? לא, הג'ט שלך ניצחו את הפטריוטס ביום חמישי, 24-3. נו, אתה רואה שאנחנו תותחים? אנחנו קבוצה שקבוצה ללא עתיד, ללא הווה, כן? תראה, בסוף הג'ט הם 2-1, וזה בית שהוא לא מאוד, מיאמי וניו אינגלנד מחוץ לסיפור, התחרות שלהם תהיה עם בפלו. אבל בפלו כבר שנתיים, שלוש, באמת מפרקת. כן, אבל היא לא מאוד דומיננטית. אני חושב שיהיה איזשהו צ'אנס לרוג'רס לעשות שם משהו, בוא נראה. זהו, רוזנטל, המון תודה. נשתמע שבוע הבא. נהניתי, ורק שנשמור על עצמנו כולם. כן, אנחנו באמת, קודם כל יש לנו סימן חיים מיוני, הכל בסדר, אין מה לדאוג. חיפשו אותו ישיר, אני יודע שחיפשו אותו. אנחנו, אני אדבר איתו אחרי שהוא יצא מהחדר האטום, ואנחנו מאחלים לכולם רק ביטחון ובשורות טובות. שמרו על עצמכם. ספורט, בקיצור. הפודקאסטים של 103 FM.